רז, עופי לי מהפנים. תצלם. די באחד רז, נו, מפריע לשחק. כן, די אחד רז, מספיק. נו, תסתכלו שנייה על המצלמה, מה אכפת לכם? אבל אתה יכול להפסיק בבקשה להציג? לילה טוב. תהני. לילה טוב. לילה טוב רז. רגע, רז. מה? איפה את הולכת? קצת עם חברות. מאוחר כבר, אבל לא? כן, כל 10, אני יכולה לצאת עם חברות, אתה יודע, אני בת 18. אח שלי, תשחק, אנחנו מפסידים, נו. הגעתי לכאן לבד, אני לא צריך פה אף אחד, כי לי תמיד יהיה אותי. לא, אני אוהב להיות נקי מעצמי, בועט בשמש ממולי, אוהב תמיד אותי. אני חושב שרק אני בועט בשמש ממולי, אוהב תמיד אותי. מה זה, משרתית? מה פתאום, אני ילדה טובה. או לא ילדה כנראה. כנראה שלא. תתחיל לישון, תשתי משהו. בוקר טוב. בוקר. מה אתה מאבס אותי? טוב, סבבה. אני עוד אחד. מה זה? מה זה יובל? אני לא מאמינה לך. אנחנו יוצאים יום שישי. מה יוצאים יום שישי? איך לא אמרת לי? תקשיבו, אחד המצחיקים. אחד השווים, מה זה אחד המצחיקים? לא זמן ללבוש. בסדר, תבוא אליי, נסתדר, מה הבעיה? מה דואגת? מי זה אבל? מי זה מי? זה שם אותך לצאת איתו, מי זה? וואלה. תשמע, בתור אח שאתה צריך לבדוק. מי יוצא? שמע אחי, אני סומך עליה, אבל אם אתה כל כך מודאג, יש לבדוק מזה. זה מה שאני אעשה. שמע אחי, המסיבה הזאת הייתה אש. כן, כמה כוסיות היו. איך לא הבאתי מישהי? באמת שום מהלב, עזבת אותי. אם אתה רואה מישהי שמסתכלת עליך כל הערב, למה אתה לא כן, ניגש אבל אליה? תשמע, אתה מכיר אותי, אתה יודע שאני לא... תפסיק להיות תמים. צריכה להיות שווה את זה, אני לא סתם מתחיל עם מישהי במועדון. קטן, תאמין לי. תשמע, אני גמור. באמת מעייפות. קח שמחה מהארון למטה, לך שם בסלון אם אתה רוצה. יאללה, אני אהבתי. מה זה רז, איפה היית? הייתי בבר. מי? עם יובל. מי זה יובל, חבר שלך? יצאתי איתו פעם אחת. מה זה, הוא שיקר אותך? שתיתי קצת, אבל אני בסדר. תשתי, אני אעזור לך. תודה שוהם. שטויות, את יודעת שאת חשובה לי. איך האדם המכוער הזה יצא אחות כזאת יפה? שוהם קרוא אחי. שוהם. בוקר טוב. בוקר טוב. תישאר בינינו,
בוקר טוב. בוקר טוב. מדי המצב רוח הזה עד הבוקר. מה קרה? מה, כשאני עצמאית זה לא בסדר, וגם כשאני שמחה זה לא בסדר. גם כשאת שמחה מפחידה אותי. איך להכין לנו אוכל. רוצה משהו? תודה. מה זה רז? איפה את יוצאת? אני הולכת לדנה לישון אצלה, אמרה שהיא ממש צריכה אותי. מה אתה עושה היום? וואלה, נחס ודור אמרו שיש להם מחר עבודה, הם לא רוצים לתת. שום הלך לבקר את המשפחה שלו בצפון. מה הולך למשפחה שלו בצפון? כן, נראה לי שאני שם היום בערב ביתי. הבנתי אותך. טוב, תגיד לי אמא שאני אצל דנה. ביי, לילה טוב. תהני, לילה טוב. שלום. זה ממש יפה. תודה. מה יש לך? למה את כזו שקטה היום? לא יודעת כל כך מה להגיד, אני מכירה אותך כל החיים שלי. מוזר לי. יכול להגיד לך גם משהו? כן. אני באמת חושב שאני אוהב אותך, ומאז שאנחנו ילדים קטנים תמיד רציתי להגיד לך את זה. בוא נרקוד. אני חייב לו משהו לשתות. סבבה. מה זה, איפה היית? 6:30 בבוקר. הייתי אצל אל תשקרי לי, איפה היית? הייתי אצל דנה. אני ואמא 10 סיבובים עשינו בחוץ, שעה שכנעת אותנו להזמין לך משטרה. נגמרה לי הסוללה, לא יכולתי לדבר איתך. בואי לפה, תגידי לי איפה היית. עזוב אותי. מה יש לזאת? עזוב אותך מטומטמת, שחק, שחק. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Rain drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good.